כן. איזה נשמה, זכות. ערב טוב, כל אחד ואחת פה. מי שרוצה, יש פה גם מקום מקדימה ושפע. אז מה שרציתי לגעת הערב זה בעצם נקודה רצון לעבור מחלישות ומחולשה וממקום מוחלש בתוכי לעוצמה, להתחבר בחזרה לעוצמות שיש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. שומעים בסדר דרך אגב? לא שומעים טוב? אולי ככה? רגע, ככה יותר טוב? מעולה. אז אנחנו ננסה, ננסה לדבר יותר קרוב למיקרופון. ואם לא שומעים אז תסמנו לי בצורה מוחשית. כלומר לא בטלפתיה. שלום עליכם. אז יש דברים שמחלישים אותי, יש מקומות בהם אני מוחלש, ויש לי יכולת לפגוש את החיים מתוך העוצמה שיש בי, וזה ממש חשוב להגיד את זה, שיש לכל אחד ואחת עוצמה. כל אחד ואחת ממי שנמצא פה ונמצאת פה, וגם מי שלא נמצא ולא נמצאת פה. לכל אחד מאיתנו יש עוצמה. אין לך בן אדם שאין לו עוצמה. אבל אנחנו לא זוכרים את העוצמה שלנו, ואנחנו לא תמיד פועלים מתוכה. ויש בקשה עמוקה, בקשת עומק, להצליח לפעול מתוך העוצמה שנמצאת בתוכי. כשאני מתחבר לעוצמה שלי, אני מתחבר לכוחות שלי מחדש. אני מוצא את הטעם שלי בחיים, אפילו אם זה בשגרת החיים שלי, אני מוצא טעם. אם אני מזהה תקופה ארוכה שהיא חסרה טעם, תקופה נטולת טעם, מה שנקרא, בצבע של אפור לבן כזה, ואני מתגעגע למשהו, אני מתגעגע בדרך כלל לתקופות שבהן התגלתה העוצמה שלי. מתי התגלתה העוצמה שלך לאחרונה? מתי התגלתה העוצמה שלך לאחרונה? שמע, בכיתה זין הייתי אחד המקובלים בכיתה. זה התקופת הזהב שלי. משמה אני בירידה קשה. אני זוכר לחלוכיות של עוצמה שהיו שם. מילה שלי הייתה מילה. גם היה את החבר'ה בכיתה ד' שהיו יראים ממני. ידעו מכוחי. היום אף אחד לא סופר אותי. אפילו אותם חבר'ה מכיתה ד' שהיו. אחד מהם נהיה המנהל שלי. אני פתאום מזהה שאני ניגש לחיים בלי עוצמה, וזה נורא מפחיד, או שזה נורא אנמי, זה גורם לי להרגיש געגועים למה שהייתי פעם. צריך מזגן?
יש פה בדרכים רוחניות להגיע למזגן. כן, נראה לי שלבי פה איתנו. נחבא אל הכלים. כשוויתרתי על העוצמה שבי, ויתרתי על החיים. כשאני מוותר על העוצמה שלי, אני מוותר על החיים. ואני לא תמיד מספיק מודע שאני מוותר עליהם, על העוצמה שלי, כי אני רגיל לחיות בלי עוצמה. כשאני רגיל לחיות בלי עוצמה, מה שמחליף את העוצמה זה סטנדרט חברתי, שזה גם דבר נפלא, זה תחליף נחמד לעוצמה. זאת אומרת, אני מגלה שבמקום להצליח לפעול מתוך העוצמה שלי, אני פועל מתוך סטנדרט חברתי, איך להתלבש, איך לדבר, איך להתנהג, איך צריך לחיות. לי לקח תקופה של כמה שנים לשבור את הסטנדרט החברתי שהייתי חי על פיו, וזאת הייתה באמת מתנה של שחרור, לגלות שזה אפשרי. זאת אומרת, אני לא ידעתי שזה אפשרי לחיות בלי סטנדרט חברתי. יש בי את התחושה שברגע שאני אעזוב את הסטנדרט החברתי, את איך שצריך לחיות, אז דברים פשוט התפרקו להם. אבל האמת היא בדיוק הפוכה, שכל עוד אני נאחז בסטנדרט החברתי של איך הדברים צריכים להיות, הדברים מתפרקים להם ואני לא שם לב. לכל אחד זה מגיע בצורה אחרת, הפרידות האלה, ההבנה הזאת. אבל כשאני לא מתדלק על העוצמה שלי, אני מתדלק על סטנדרט חברתי, ואני מחויב אליו מבחינה מחשבתית, זה מה שמוביל אותי. אני אפילו לא מרשה לעצמי לחשוב בצורה אחרת, לא מרשה לעצמי. ברגע שאני נפרד מהעוצמה שלי, אני נפרד מהקשר לאיברים שלי, לגוף שלי, לרגשות שלי, לתחושות שלי. משהו שם נהיה מנותק, ואז קורים דברים נורא נורא מוזרים. מה קורה? אני מתחיל להיות רך ונוקשה בצורה שהיא לא בריאה לי. כשאני מחובר לעוצמה שלי, הרכות והנוקשות מקבלות את המקום שלהם. וכשאני לא מחובר לעוצמה שבי, אז הרכות והנוקשות שתיהם דופקות לי את החיים. אני רך נורא לבן אדם שממש לא נחמד אליי, ואני מחייך אליו, ואז אני מרגיש רע עם עצמי, כי הייתי רך במקום שלא הייתי אמור להיות רך. למה אני רך לבן אדם שמדבר בצורה לא מכבדת? מה אני צריך לעשות? זה כבר שאלה אחרת. למה אני כל כך מפחד מהאי נוחות הזאת שפתאום קורית במרחב כשאני פתאום מפסיק להיות רך? אז קורה פתאום איזה משהו. נשבר התנועה הקבועה שאני רגיל לתת אותה. ואני מפחד לעמוד בזה. הרכות שלי, כשהיא לא מחוברת לעוצמה שלי, היא רכות שעושה לי נזק מאוד מאוד גדול. אחרי כל מפגש רך כזה, שהוא לא היה נכון, לא היה במקומו, אז אני מגלה שהרכות הזאת לא הייתה אמיתית, היא הייתה שקר, והיא לא עושה לי טוב. היא לא מרפאה לי את הלב, והיא גם לא מקרבת אותי לבן אדם שלידי. אני לא אוהב אותו יותר בגלל שהייתי רך אליו, להפך. אני רחוק ממנו עכשיו יותר משהייתי רחוק ממקודם, כי שיקרתי עליו. הכלל הוא שכל בן אדם שאני משקר עליו, אני מפסיק לאהוב אותו. כל רגע של שקר שהוא נוכח במציאות שלי מול בן אדם, אני פחות אוהב אותו. כל דיבור של אמת שאני אומר מול בן אדם, אני יותר אוהב אותו. כל דיבור של שקר שאני משקר את עצמי, אני פחות אוהב את עצמי. כל פעם שאני אומר לעצמי את האמת, אני יותר לומד לאהוב את עצמי, במובן הכי בסיסי. כשאני משקר את עצמי, אני מרגיש רחוק מהבורא, וגם הבורא מרגיש רחוק ממני, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. תשמע נשמה, אל דבר איתי מילים גבוהות, דבר איתי אמת, אני בא. לאיפה שאתה רוצה. אתה נמצא בביב שופכין, אני אבוא לשם, אבל דבר אמת, נשמה.
אתה יכול להיות בבית כנסת הכי יפה בעולם, עם הספר הכי קדוש בעולם, וכשלא יצאת ממך מילה אמת, גם אני לא אהיה שם. ואז אני מגלה שגם הנוקשות שבי, היא נוקשות שהיא לא מחוברת לעוצמה שבי. אני נוקשה לבן אדם שזה לא הגיע לו. למה אני כל כך מדבר אליו בצורה נוקשת? למה? סיפור שהוא מאוד כואב, שרבי נתן, אני חושב, סיפר לרבי נחמן. הוא סיפר לו איך הוא נתן לבן שלו סתירת לחי, ואז חיבק אותו. אמר לו רבי נחמן, בכל שאני לא מספר את זה מדויק, אז תסליחו לי, אמר לו, שמה, אל תיתן לו סתירת לחי ואל תחבק אותו. זאת אומרת, לא אל תחבק אותו, תהיה קר אליו, אלא לא מתוך המקום הזה. זה מקום שגם הנוקשות וגם הרכות, הם הגיעו מתוך חוסר הקשבה. אני נותן לבן אדם איזה גבול נוקשה מדי, לא דיאלוגי, לא קשוב, ואז אחרי זה אני מלא באשמה, אז אני בעצם שוב פעם בוגד בעצמי. כשאני נוקשה, אני קשה לבן אדם שלידי, וכשאני רך, אז אני קשה אליי בעצם. ובשניהם אין מציאות של גילוי עוצמה. כשאני לא מחובר לעוצמה שבי, אז יש לי איזו אמונה שאומרת, זה או אני או אתה. אבל זה לא יכול להיות אני ואתה. כמאמר השיר, אני ואתה נשנה את העולם. כן, פלא גדול. רק חיבור של אני ואתה יכול לעשות שינוי. פלא גדול. לא יודע איזה פסוק זה. מי שכתב את השיר הזה ודאי שעבר עליו השראה של מתיקות נפלאה. אני ואתה נשנה את העולם. איך? מישהו יודע? טוב. כן. פלא גדול. יש בעצם איזו נקודה עמוקה שרק ברגע שאני מבין שזה לא אני או אתה. יש פה מציאות של אני ואתה, אז אני מבין שיש לי אפשרות עמוקה להתחבר לעוצמה שלי, זה לגיטימי. כל עוד אני לא מבין את זה, אז הנוקשות שלי היא מגיעה מתוך חרדה שאני מפחד לאבד את עצמי. אבל לחבר את עצמי בחזרה זה על ידי עוצמה. עוצמה מחברת לעצמי. אברהם אבינו גילה את סוד העוצמה מעולם התיקון. יש מושג קבלי שנקרא עולם התיקון ועולם התוהו. תיקון פירושו בזוהר משהו שהוא מצליח להגיע עד ללמטה, הוא מתוקן, זאת אומרת שהוא מצליח להיות מוכן למציאות שלי. נגיד אם אני אומר משהו שהוא דיבור נורא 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 גבוה, זה דיבור של תוהו, זה דיבור שהוא לא מתוקן, כי הוא לא עושה בפעולה של ריפוי, הוא לא מובן לי. ברגע שאני מצליח לקחת דיבור גבוה ולהוריד אותו אליי, אני מצליח לתקן אותו לפי הכלים שלי, לפי הנקודה שלי, לפי ההבנה שלי. משהו שם מסכים להירפא. אברהם גילה עוצמת התיקון, כי למה הסברתי את זה? כי המילה תיקון תמיד נשמעת לי נורא מבאסת. מה טוב בעולם התיקון? אז הפירוש של עולם התיקון זה לא העולם הסחי, בלט, עכשיו אתה בעולם התיקון, או אתה הסתדרת, אתה בעולם התיקון, יש לך חולצה בתוך המכנסיים, זה לא חייב להיות ההסבר של עולם התיקון, יכול להיות בן אדם עם חולצה במכנסיים שהוא מלא בתוהו, זה לא עזר לו, החולצה במכנסיים, יכול להיות מציאות שהיא מאוד מאוד מסודרת כלפי חוץ ומאוד מאוד מאורגנת, אבל כל המערכת הפנימית היא בתוהו גדול, היא בעצם לא מצליחה לפענח את החיבור לעולם העליון. אברהם גילה עוצמת עולם התיקון. העוצמה של עולם התיקון עברה דרך אברהם אבינו. פלא גדול. מובא במאה שילוח, שאחרי שאברהם הוא נלחם בשביל להציל את האחיין שלו, את לוט, הוא נלחם במלחמת ארבעת המלכים מול חמשת המלכים, הוא נורא נורא פחד, הקדוש ברוך הוא אומר לו, אל תירא אברהם. הוא אומר, אם בכל מקום בתורה שכתוב אל תירא אברהם, זה אומר שהיה שם פחד. אל תירא, זאת אומרת שיש שם פחד. כן,
אני אומר בהבדלה, הנה אל ישועתי אבטח ולא אפחד, בגלל שאני מת מפחד, אם אני מבין את הסיטואציה. אני מתחיל להגיע לשבוע חדש, אז אני אומר, אז אני צריך לחזק את עצמי, אבטח ולא אפחד. אל תירא, עבדי יעקב. זאת אומרת שמישהו פה מפחד. כשאני אומר אל תירא, זאת אומרת שיש פחד שעולה. למה אברהם פחד? כי הוא גרם למישהו לא להיות. הוא נורא פחד מנגרום למישהו לא להיות. זאת לא הייתה עוצמה שלו. אברהם הוא מגלה עוצמה אחרת שאומרת, אני ואתה, פלא גדול. עוצמה של עולם התור, שהיא לא של עולם התיקון, היא עוצמה שגורמת לאחר לא להיות. יוצא לך לפגוש בן אדם שהוא מעוצמת עולם התור, הוא גורם לך להרגיש כאילו חבל שנולדת. אתה מרגיש, יו, אתה כזה גדול ועוצמתי ומדהים, ואני כזה עלוב ונחס. חבל שאני נולדתי ולא, אתה נולדת פעמיים. זה הרבה יותר מוצלח לבריאה, כזה דבר. באמת חבל. אם היו שואלים אותי, אני ישר הייתי ממליץ עליך פעמיים. בטח. זאת לא עוצמה שהיא מתקנת אותי. זאת עוצמה שהיא מרגישה לי, גורמת לי להרגיש רק כמה אני מוקטן, כמה אני מוחלש. עוצמת התיקון זה העוצמה של אברהם, שבאוהל שלו כל אחד הרגיש חזק. זה הריפוי הגדול שאברהם אבינו נתן לכל מי שנכנס לאוהל שלו. זה להתחבר לעצמו מחדש. הוא היה מצליח להבחן כל בן אדם ובן אדם ולזהות את הנקודה שמפריעה לו להרגיש חזק, להיות מחובר לעוצמה שלו. הוא למד להיות רך והוא למד גם להיות נוקשה בצורה מבורכת, כי הוא היה בעצם מחובר לעוצמה שלו. כשאני לומד את שתי הכתבים האלה בתוכי, את שני הכתבים האלה בתוכי, אני מתחבר לעוצמה שלי, ומתוך המקום הזה אני מצליח לפעול, לחיות, להיות. מובא בספרים שהעוצמה שנקראת נבואה היא עוצמה מדבקת. זאת העוצמה שאברהם אבינו הביא. גם אחרי זה בזמן הנביאים אנשים היו יושבים ביחד, וכשמישהו אחד היה מתנבא, אז זה פשוט היה מדבק את כולם. זה פשוט משהו שהיה קורה. עוצמה, כשהיא מגיעה ממקום בריא, אז היא משפיעה כהשראה. היא בעצם משפיעה עליי, עליך, על כולנו. אנחנו בעצם נזכרים מי אנחנו. אברהם, הוא לא רצה לתת שור בתוך האוהל שלו, הוא רצה להיזכר מי הוא ולתת לאנשים את החירות להיזכר מי הם. פלא גדול. יש לנו מסע להתחבר לעוצמה שלנו. העוצמה להתחבר למסע שלי היא מחולקת לשלבים של המסע שלי במקום שאני נמצא ביחס לזה. זאת אומרת, כשאני שומע את המילה עוצמה, אני אומר, איפה אני ואיפה העוצמה? אני חושב על העוצמה, ואני אומר, אני לא שם, אני מוחלש, אני חלש, אין לי כוח, אין לי כוח להביע את עצמי, אין לי כוח להביא את עצמי מול המשפחה שלי, מול החברים שלי, מול כל מיני אנשים שלידי, אני מוחלש, אני לא מצליח להיות שם. להחזיר לעצמי את העוצמה, זה מסע. אני לא יכול פשוט פתאום להיות שם. החלק הראשון במסע הזה של להחזיר לעצמי את העוצמה היא לגלות שאני מוחלש. לגלות איפה נחסרה ממני העוצמה. זה משמור אותך. איפה נחסרה ממני העוצמה. אני בעצם מגלה שבסיטואציה הזאת לא עובר דרכי עוצמה. לא עובר דרכי חיים. הכוחות שלי לא עוברים דרכי. מובא שכשאני פרוד מהעוצמה שלי, כשאני נפרד מהעוצמה שלי, אז זה מתבטא, זה יכול להתבטא בחרדות, זה יכול להתבטא בפחדים, אני מפחד ללכת ברחוב, אני מפחד לדבר עם אנשים, אני פוגש בן אדם, אני ישר משתבלל בתוך עצמי, אני מזהה את עצמי צייטן, זאת אומרת מישהו יכול להגיד לי, תגיד, יש מצב שאתה עולה להר הקרוב, מביא לי משם סיגריה וחוזר? בטח, אין בעיה. כמו האפליקציה מסנג'ר. גיליתי אותה לא מזמן. אז
כי אני לא מחובר לעוצמה שלי, אז אני לא זוכר מה אני אמור לעשות. כאילו מישהו אמר לי, אז אני אגיד לו כן. ואז אני אתעצבן על הבן אדם שקרוב אליי. אני יוצא עליו את כל הנוקשות שלי, כי הייתי רך לבן אדם שלידי, ולא זכרתי שיש אותי בעולם בכלל, יש לי פחד גבעים, ואני לא אוהב לעלות להרים, ויש לי בעיה עם עליות. שכחתי את זה. אז הלכתי, עליתי להר, ירדתי למטה. והוא כבר לא היה שם. החלק הראשון בלהחזיר לעצמי את העוצמה, זה להיזכר, להבין שאני מוחלש בסיטואציות מסוימות. לפעמים אני מזהה שאני מוחלש בכל הסיטואציות. אבל עדיין זה חשוב להבין שזה בסיטואציות מסוימות. זאת אומרת, לראות את זה, איך אני מול ההורים שלי, במה זה מתבטא. איך אני מול האחים שלי, במה זה מתבטא. איך אני מול החברים שלי, במה זה מתבטא. אני מזהה מול כל מיני ומיני אנשים שבהם אני פשוט לא אני. וכל רגע שאני לא אני, זה רגע מחליש, זה רגע מעייף, זה רגע מתיש, זה רגע פשוט שהוא במקום לתת לי כוחות, הוא גוזל לי כוחות, הוא יונק אותי מכוחות. אחד מהדרכים לבדוק אם אני מוחלש או לא, זה לזהות את הרכות והנוקשות שלי. הרכות והנוקשות הם כלי מדידה לזהות איפה העוצמה שלי נמצאת. אני מזהה שאני נוקשה עם אנשים שקרובים אליי מאוד. זה מראה על חוסר עוצמה. יש מציאות של אלימות בעולם בכלל. יש אלימות פיזית, אבל יש עוד כל מיני צורות של אלימות פחות, יותר חמקמקות כאלה. אלימות שתיקתית של גבות, יש גבות אלימות ככה, גבות אלימות זה דבר מאוד אלים. כשבן אדם לא מדבר איתך אתה חווה חוויה של אלימות, או כשבן אדם מדבר איתך בצורה אלימה אתה חווה חוויה של אלימות. הנוקשות הזאת שמופעלת באלימות פיזית או מילולית היא לעולם מגיעה מאנשים שרחוקים מהעוצמה שלהם. אדם שהוא חס ושלום מכה אדם אחר שחי איתו, זה אדם שהוא רחוק מהעוצמה שלו, וזה מתבטא בזה. לכן זה דווקא יכול לקרות באופן מפתיע לבן אדם שהוא נורא רך ועדין ורגיש, פתאום יוצא ממנו איזה משהו מפחיד. איך זה יכול להיות? כי כשאני רחוק מהעוצמה שלי כשאני רך, אני גם רחוק מהעוצמה שלי כשאני קשה. זה שניהם לא מגיעים ממקום בצורה נכונה, הם שניהם סרוטים לגמרי. אני פשוט פוגע בבן אדם השני של ידי כמו שאני פוגע בעצמי. לכן תמיד המדד שאני יכול לגלות כמה אני ביחס לעוצמה שלי, הוא המדד איך אני ביחסי רכות נוקשות. האם אני נוקשה בריא? יש מקום של נוקשות בצורה בריאה? ויש מקום של רכות בצורה בריאה. גם יש מין סקאלה מאוד מאוד יפה ביניהם, שאני לאט לאט לומד להיות איתה, לומד לעבוד איתה, לומד לכוון את זה, להמעיט את זה, להגדיל את זה, איך אני ביחס לדבר הזה. איך אני, כשאני מדבר עם האנשים שאני קרוב אליהם, האם אני מדבר אליהם יפה? לבן אדם שחי איתי, לילדים שלי, להורים שלי, לאחים שלי, אלה שבעצם אני לא מנסה להתאמץ לידם, מה יוצא שם? יוצא שם שכלה רצינית? אם יוצא שם שכלה רצינית, זה הרבה פעמים בגלל שכל השכלה הזאת הצטברה לי במהלך היום, ולא למדתי להיות מספיק מחוזק, כדי לא לתת לה להיכנס, הייתי רך, ספגתי אותה כמו איזה ספוג רציני ביותר, ועכשיו אני פשוט לוחץ על הספוג הזה, בנוקשות, ויוצא משם כל כך הרבה כאב ופסולת על האנשים שלידי. השלב הראשון לראות כמה אני מוחלש, רק לראות, רק להתבונן בזה בלי שפיטה, מתוך חמלה, להצליח לראות, וואו, אני כל כך לא מדבר יפה לבן אדם הזה. בדרך כלל זה בן אדם שקרוב אליי. אני פעם הייתי באיזו סיטואציה עם איזה חבר, ואני קצת משנה את הסיטואציה כדי ש... האמת שאני משנה אותה כי אני לא בדיוק זוכר אותה. אבל בסדר, יש בזה עניין. חבר מסוים שהיה נשוי לקח טרמפ אותי ועוד מישהו אחד, והמישהו הזה איחר לנו בהלוך
ואז הוא, החבר הזה, אני שומע את אשתו אומרת בטלפון, אומרת לו, רק תגיע בזמן. בשעה הזאת והזאת, אתה צריך לצאת, כי אנחנו צריכים, יש לנו עוד תוכניות. טוב. ואנחנו מגיעים לאיזה, אני חושב זה החתונה, ובשעה הזאת והזאת הוא קבע איתנו שנגיע, ואז החבר השני שלו, זה שאיחר לנו בהתחלה, אמר לו, שמה, אני חייב לרקוד עוד איזה שעה, זה בסדר? אומר לו, בטח ברור, ישר, בטח ברור. אמרתי, או-או, צ'יצ'ינג, דעתי כבר שהולך להיות פה קטע מלחיץ. הבן אדם, הערך עם הבן אדם הלא נכון. אחרי זה הוא הסביר לי, הוא אמר לי, תשמע, עשיתי חישוב פשוט. עם אשתי, אני כל הזמן רואה אותה. הבן אדם הזה, אני רואה אותו פעם בכמה זמן. את מי עדיף לצייר? וואלה, איזה חשבון יפה. ואותך אתה רואה כל הזמן, אז בטח את עצמך, אתה לגמרי אף על זה. איזה משוואה. כמה שהבן אדם יותר רחוק, אז אני פחות אצייר אותו, וכמה שיותר קרוב, אני יותר אצייר אותו. באמת, כשאשתו דיברה איתו, זה היה מאוד מאוד קצר, הטלפון התנתק, ואז הוא סיפר לי את הסיפור. אמר לי, אתה חושב שטעיתי? אמרתי לו, לא. לא חושב שטעית. בטוח שטעית. זאת אומרת, לא צריך לחשוב פה. זה נורא פשוט. אני לא יכול לפגוע בעצמי בשביל לשמח את הבן אדם שלידי, כי זה לא, זה פשוט לא נכון. והוא באותה סיטואציה, כשהוא פגע באשתו, זה היה הפגיעה שלו בעצמו. והוא ידע את זה. אבל ההרגל שלי מאוד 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 גדול. אני מזהה לפי הרכות והנוקשות, אני יכול לזהות האם אני מחובר לעוצמה שלי או לא. השלב הראשון הוא לזהות את המוחלשות שלי. השלב השני. השלב השני זה להצליח להתנער מטפילים. זה חוויה נפלאה. כן, להתנער מטפילים זה פעולה של בעלי חיים, עושים את זה כזה, ככה. אחרי חוויה שבעל חיים ישב עליו הרבה זמן, כמה וכמה הלוקות הוא עושה את הניעור הזה, וזה לא באמת עוזר לו. הוא צריך מישהו שיבוא ויוציא לו את ה... אבל לפחות החוויה להינער היא חוויה מאוד מאוד טובה. אני פתאום מזהה שיש לי המון קשרים בתוך המערכת של תלות, שאני תלוי. אני מזהה שיש לי מקומות שבהם אני נזקק ומקומות שבהם אני מזדהה. אלה מקומות שגורמות לי, גורמים לי להיות מוחלש. כשאני רך עם הבן אדם שלידי, לא מתוך העוצמה שלי, אני עושה את זה כי אני נזקק לו. אני זקוק לזה שהוא יאהב אותי. אם הוא לא יאהב אותי, מבחינתי לא יהיה לי, אני ארגיש שאני יכול למות. תאהב אותי, תאהב אותי. אם אתה לא תאשר אותי, אז אני ארגיש שאני יכול למות. פלא גדול, הבעל שם טוב מפרש את הפסוק, ובאו העובדים בארץ אשור, והנידחים בארץ מצרים, והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים, ובאו העובדים בארץ האישור. זאת אומרת, אחד מהאבדון הגדול שלי זה כשאני באבדון האישור, אני פשוט כל הזמן מחפש את זה בחוץ, ואני אומר, תאשר אותי, תאהב אותי, תאשר אותי, תאהב אותי. והשתחוו לשם בהר הקודש בירושלים, אני בעצם מצליח להשתחוות מול הגילוי של נקודת הקודש, נקודת הזיהוי של מי אני באמת, בשורש, בעומק. זה נקודה מאוד מאוד עמוקה, להצליח להיפרד מלהיות תלוי באהבה ואישור של הבן אדם שלידי. איך אני עושה את זה? זה קשה מאוד. זה קשה מאוד בעיקר בהתחלה, כמו שחזל אומרים, כי כל ההתחלות קשות, התנועה, רבי נחמן מסביר את הפסוק, את האמירה הזאת של חזל, כל ההתחלות קשות, שיש, למה הן קשות? כי זה תנועה מהפך להפך. זאת אומרת, אני כבר רגיל בכיוון מסוים של לרצות את הבן אדם שלידי להיות שמה, ואני רוצה לעבור לתנועה הפוכה, זה תנועה דיס-הרמונית. תנועה דיס-הרמונית
היא יוצרת אי נוחות. חוויה מאוד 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 קשה של להרגיש אי נוחות פתאום ביני לבינך, זה חוויה מאוד מאוד קשה. ואם אתה רוצה להיות אמיתי עם עצמך, אתה חייב ללמוד לחוות את ההרגשה הזאת שנקראת אי נוחות. חייב. אני חייב ללמוד לא להיות מכור להרמוניה. חייב להתנסות בזה. זה תרגול. איך אני בעצם מצליח לשחרר תלות ונזקקות בבן אדם שלידי, אני מסתכל עליו ואני אומר לו, אני לא זקוק לאישור שלך. אני לא זקוק לאישור שלך. אני יכול לקבל את האישור שלי מעצמי. אני לא זקוק, לא נזקק לאהבה שלך. אני יכול לאהוב את עצמי בעצמי. זה נשמע מוזר. מה, אתה לא זקוק לאהבה של של אשתך, של אישך, של בן אדם שאתה אוהב? לא. כי כל עוד אני נזקק, אני לא יכול לאהוב אותו. והוא לא יכול לתת לי אהבה. יש פה חסימה באהבה כשאני נזקק לאהבה שלך. אני לא יכול לגשת ככה למערכת יחסים כנזקק. כשאני ניגש למערכת יחסים כנזקק, אני עושה לבן זוג שלידי פרצוף של כלב ביום גשם מחוץ לחלון של מישהו. ככה, פלא גדול. תעשה לי טובה. בבקשה, תאהב אותי. וואי, זה ממש עושה חשק. יש לי בדיוק גמח לאהבה. ממש, תענוג. זאת תהיה מערכת יחסים מצוינת. ככה. כשאני מרפא את הנזקקות, בעצם את המקום שהוא תלותי, בתוך אהבה, אני יכול להתחיל לאהוב. אני מסתכל על הבן אדם שלידי ואני אומר, אני לא זקוק לאהבה שלך, ואני לא זקוק לזה שתאשר אותי. חזל קוראים לזה, בגמרא, המושג שנקרא, לא מפיו אנו חיים, לא מפיה אנו חיים. פלא גדול, זו אמירה מאוד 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 חזקה. אני לא חי מהפה שלך, בן אדם. אתה יכול להגיד משהו, ואני עדיין אחיה. אתה יכול להגיד שאתה מוכזב ממני. אתה יכול להגיד את זה במילים, בהבעות פנים, ואני עדיין אחיה. דוד המלך אמר בחוכמתו, לא אמות כי אחיה, ואספר מעשיה. הוא אמר את זה כשהוא חווה חוויה שעוד שנייה הוא מת. ואז הוא התחיל לחזק את עצמו להגיד, לא אמות כי אחיה. אני יודע שאני לא אמות, אני אעבור את הדבר הזה, ואני יותר חי. אני אצא עם סיפור, אני אצא עם בהירות, עם ספיר. פלא גדול. זה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. כדי לעבור חוויה של פרידה מתלות מנזקקות, אני חייב להתמודד מול הדבר הזה, מול הידע הזה שאני לא זקוק לאישור שלך, לא זקוק לאהבה שלך. אני יכול לאהוב אותך בלי להיות נזקק לאהבה שלך. לא מפיו אנו חיים, לא מפיה אנו חיים. אני לא חי מהפה שלך, מהדיבור שלך. הרגע שאני מצליח לומר את זה לעצמי, זה רגע שהוא הולך להתבטא גם באיזה במעשה. זאת אומרת, זה יכול להתבטא אחרי זה פתאום במציאות מסוימת שאני לא אזרום איתה. אני לא אזרום עם המציאות הזאת. מערכת יחסים של שני אנשים שצוחקים על אותו בן אדם. אחד צוחק עליך וגם אתה צוחק עליך. פלא גדול. איזה מין מערכת יחסים יפה. אני הייתי מסתבך עם הרבה מערכות יחסים כאלה של חברים, קרובי משפחה. אתה באמת כזה וכזה וכזה, ומיד אני משלים, נכון, אני באמת כזה וכזה וכזה. ומיד שנינו צוחקים. איזה יופי. זה באמת מצחיק, כל עוד זה מצחיק. אבל מה קורה כשזה לא מצחיק? כשזה לא מצחיק, אתה מגלה פתאום שאתה נהיה בתלות באהבת האחר. כדי להצליח להיפרד מהתלות הזאת, אני צריך קודם כל להגיד את זה לעצמי בשקט, בכל, לא משנה. ואז אני צריך לבצע את זה. לבצע את זה, זה מפחיד. זה אומר שאני הולך להתמודד מול רגע של דיסרמוניה, של אי נוחות. אני הולך להיות שם כמו אריה. אני הולך להיות שם כמו גיבור. אני הולך לעמוד שם ולעמוד באי הנוחות הזאת. זה הולך להיות משהו מביך, כי הבן אדם שלידי יגיד משהו מצחיק, ואני פתאום לא אחייך. בכלל. הוא יגיד לי באיזה בקשה, אפילו איזה כימות קטן של השפתיים יעזור לי. אני אגיד לו, לא, אני לא מחייך, כי זה לא מצחיק אותי. אני גם לא כועס עליך, אני פשוט לא מחייך עכשיו. נוצר רגע שלי נוחות, הכל בסדר איתך? כן, תודה, מה שלומך? יופי, יופי.
ואז הכל הולך להשתנות. כל המערכת יחסים הולכת להשתנות. יכול להיות שהבן אדם הזה לא יראה אותך יותר. יגיד, הבן אדם נדפק, לא יודע מה קרה לו. יכול להיות שהוא כן יראה אותך, אבל מערכת היחסים תשתנה. יכול להיות שהוא ינסה עוד כמה פעמים לעשות את הטיזרינג הזה, לראות עד שהוא יבין באמת שזה משהו ישתבש. מה, אז אתה כבר לא הולך לעבוד אצלי? לא, לא הולך לעבוד אצלך. חבל, היה כל כך נחמד. זה היה מין מערכת יחסים נפלאה. לא, היא לא תמשיך יותר, אבל אפשר לפתח מערכת יחסים חדשה לגמרי. אני יודע שאני מסתכן בזה שאני אאבד את הקשר איתך. אבל זה שווה לי, כי מעולם לא היה לי קשר איתך. היה פה זיוף. היה פה שקר. לא יכולתי לאהוב אותך. סליחה. אבל עכשיו אני יכול לאהוב אותך. ברגע שאני מסכים להיות נוכח ברגע של אי נוחות, אני יכול להתחיל לאהוב את הבן אדם שלידי, אני לוקח בחשבון סיכון שיכול להיות שהוא יקום וילך. אבל אין לי ברירה אחרת. אני מתנער מטפילים. אני מתנער מחוויה יונקת, שואבת. כשאני נוקשה עם בן אדם במערכת היחסים, יש לי עבודה אחרת לעשות. יש לי עבודה להבין שהבן אדם הזה הוא לא אני. כי אני בטוח שהבן אדם הזה ואני זה אותו דבר. ואני נוקשה איתו כי הוא כל כך מזכיר לי את עצמי, זה מעלה לי את העצבים לגמרי. אני אומר, תגיד, אתה חייב כל כך להזכיר לי את עצמי? או שהוא מזכיר לי בן אדם אחר מעצבן שאני הכרתי במהלך החיים. ואני עושה אחד ועוד אחד, אני אומר, וואי, אתה ממש מזכיר לי את פלוני. כשמישהו אומר לך, אתה ממש מזכיר לי את פלוני, תברר מי זה פלוני. תגיד, אתה ופלוני הייתם בקשר טוב שאני מזכיר לך אותו? אתה יודע, הוא היה טיפוס כזה נורא, כזה, שפשוט מעלה לך את הסעיף. הבנתי. אם אני רוצה לא להיות נוקשה מול הבן אדם שלידי, אני חייב להוריד הזדהות. הזדהות זה דבר נוראי בהרבה סיטואציות. יש לבן אדם שלידך אותו חיוך של המורה שלך בכיתה ד'. יופי. זה הקשר שיש בין שני האנשים האלה. אותו חיוך. שום דבר אחר. רק אותו חיוך. אז תפסיק להתייחס אליו כמו שאתה מתייחס למורה בכיתה ד'. כן, כי אתה ממרר לו את החיים. או שהוא מחזיק את הכתפיים שלו כמו שאתה מחזיק את הכתפיים שלך כשאתה בדיכאון. אז מה? זה הקשר היחיד שיש בינו לבינך. הוא בן אדם אחר לגמרי. היכולת שלי לרפא נוקשות מהבן אדם שלידי זה להבין שהוא שונה ממני לגמרי. אני לא יכול להרשות לעצמי להתייחס אליו כמו שאני מתייחס לעצמי. וגם אני יכול ככה לגלות שאני לא יכול להתייחס לעצמי כמו שאני מתייחס לעצמי. אני חייב להפסיק עם זה. כי גם אני שונה ממה שאני חושב לגמרי. זאת אומרת, גם אם אני התנהגתי בצורה מסוימת, אני לא יכול להמשיך להנציח אותה כל הזמן. זה חלק מההתנערות שלי מטפילים. התנערות שלי מיונקי אנרגיה. יונקי אנרגיה האלה יכולים לבוא בצורה של הזדהות או בצורה של תלות ונזקקות. אלה שני דברים שאני מבקש להתנער מהם. זה השלב השני להגיע לעוצמה שלי, הוא התנערות מטפילים. שלב נפלא, מרגש ומשמח. שלב השלישי זה להצליח להתחבר ישירות לבורא ואליי, באופן ישיר. כיוון שברגע שאני נפרד ממערכות יחסים, פתאום נוצר חלל פנוי, נוצר ריק מסוים. הריק הזה יכול להיות נורא מפחיד. אני פתאום הייתי, האהבה שלי הייתה תלויה בבן אדם הזה, ועכשיו נפרדתי ממנו, נפרדתי מצורת הקשר, ואני מרגיש חסר אהבה. אני מרגיש זקוק לאהבה. תקבל את האהבה שקשורה אליך. איך אני מקבל את האהבה שקשורה אליי? אני מתחיל להתמלא מהחום הסגולי של האישיות שלי. אני יכול לשבת, להתרכז בנשימה שלי, להתרכז איך הנשימה מגיעה עד השרעפת, עד קרקעית הבטן, ולהתחבר לחום הפנימי הקיים,
לא להיות נזקק לאף בריאה בעולם. למצוא את החום שנמצא בתוכי. כל פעם שאני יוצא ממרכז האישיות שלי, אני בעצם רואה שאני רך או נוקשה בצורה שהיא לא נכונה לי, שהיא לא מגדילה את האהבה. זה קורה לי לחזור לחום הסגולי שנמצא בתוכי. תחזור לעצמך, וימרץ לבך שוב למקום, אומר בספר יצירה. הלב הוא לפעמים מתנתק, תחזיר אותו, תחזור, תחזור, וישוב אברהם למקומו. פלא גדול. כשאני בעצם מזהה שהלב שלי הוא רץ למקומות לא מכוונים, לא מחוברים, אני מזהה שיצאתי ממרכז האישיות שלי, אני חוזר אליה. זה יכול להיות בהתחלה שזה ייקח לי זמן לעשות את זה, אבל אם אני לומד לתרגל את זה נכון, אני יכול לעשות את זה כשאני בתוך סיטואציה, לעזר בכוח הנשימה ולהחזיר את עצמי אליי. אני מזהה כרגע בדיבור שלי עם בן אדם, שאני לא אני לידו, אני נעצר, אני מזכיר לעצמי שאני לא תלוי באהבה שלו, ולא מפיו אנו חיים, ואני חוזר לחיות מהמקור הנכון. מחזיר לעצמי בעצם את היכולת להתחבר מחדש. זה השלב השלישי, להתחבר ישירות לבורא ואליי. השלב הרביעי זה להתחבר לעוצמות שלי. להתחבר לעוצמות שלי זה להתחבר לעוצמה שקיימת בכאן ועכשיו. זאת אומרת, העוצמה היא מאוד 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 חמקמקה. כי אני אומר, אני אתחבר לעוצמות שלי כשאני אסיים את הלימודים. ואז אני אתחבר לעוצמות שלי. אז אני אראה לחיים מה זה. זה הולך להיות משהו. אני אתחבר לעוצמות שלי אחרי שאני אחזור מהטיול. אני אתחבר לעוצמות שלי בסוף השבוע, או בתחילת השבוע, או באמצע. להתחבר לעוצמות שלי, אם אני עושה את המהלך הזה, אני יכול להתחבר כרגע לעוצמות שלי. אחרי השלב שאני מרגיש שיש לי כדור של אש בתוך הבטן, בתוך הלב, אני מתחיל להרגיש איך החום הזה, הוא מצליח לצאת לי מבין האצבעות, מצליח לצאת מסביבי. יש לי שמירה סביבי, ויש לי עוצמה שסוחבת סביבי. זאת אומרת, יש לכל אחד ואחת פה עוצמה מאוד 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 גדולה, ויש לי עניין להיות איתה בקשר עכשיו, בהווה. אני תמיד יכול להתחבר מחדש לעוצמה שלי בהווה. המקומות המתרצים בעצם שידחו אותי, ידחו אותי לעוד זמן מסוים. אני אשתמש בתירוצים האלה כדי להגיד לעצמי, אני אתחבר לעוצמות שלי עוד כמה וכמה זמן כשאני אצא לפנסיה. העוצמה שלי אומרת שאני יכול להתחבר לדיבור שלי שיהיה פשוט, שיהיה אמיתי. אני יכול להתחבר לעוצמה שלי כשאני מתפלל. אני יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא ממקום מוחלש, ואני יכול להתחבר אליו ממקום של עוצמה. איך אתה יודע שאתה בעוצמה שלך? אתה מרגיש את התנועה קורית. פלא גדול. המאה השילוח אומר שכשבן אדם מתחבר לעוצמה שלו, הוא מתחבר לכנפיים שלו. והאיבר הכי בטוח אצל העוף הוא הכנפיים. פלא גדול. פלא גדול. היכולת שלי בעצם להבין שהיציבות שלי היא התנועה שלי. היכולת שלי בעצם להיות בתנועה, להיות בחירות, לדבר את עצמי, להיות עצמי בתוך הסיטואציה, זה ההגנה הכי גדולה שלי. זאת העוצמה הכי גדולה שלי, והיא תעזור לי למצוא את הדרך הנכונה. דיברנו במפגש הקודם על הצעד הנכון הבא. היא תעזור לי למצוא את הצעד הנכון הבא, להתחבר לעוצמה שלי. אני לא מחכה לה למחר אפילו או לעוד שעה. אני מתחבר אליה עכשיו. לא משנה באיזה צורה זה יצא. אני מאוד מאוד קשוב שם, אבל אני מתחבר עכשיו להיות עצמי. דווקא עצמי לבשרי. זאת אומרת שהעוצמה שלי דווקא למי שאני.
דמיתי לקעת מדבר, כי התחברתי לכנפיים שלי, ליכולת שלי לעופף, פלא גדול. מובא בספר מלאכי, וזרחה לכם יראי שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה, פלא גדול. המאה השילוח הוא אומר שהפסוק הזה הוא רומז על אברהם אבינו, פלא גדול. וזרחה לכם יראי שמי, אם אתה בעצם נקרא יראי שמי, בן אדם שהוא מחובר בנקודה אמיתית, ירא מהותי, שמי, שם של, השם של הבורא, זה אני בעצם מתחבר למהות שלו, אני אמיתי. אז מה שקורה שתזרח לך שמש בתוך הגוף שלך, שמש של אהבה, שמש של חום. יש לנו שתי צורות של ריפוי. ריפוי אחד זה שאני מתמלא באהבה פנימית ללא תנאי. אני מתחבר ישירות לבורא. זה חלק מאוד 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 חשוב בריפוי שלי, להצליח להתחבר ללא תנאי, לאהבה, לשמש. שמש זה אומר שיש שמש בכל אחד מאיתנו, בתוך הבטן שלו, בתוך הבטן שלה, בתוך הלב שלנו. הוא מרפא בכנפיה, אני מתחבר לעוצמות שלי, אני מתחבר לכנפיים שלי. הריפוי שלי זה כשאני מתחבר לעוצמות שלי. הריפוי שלי זה לא, זה עדיין לא החלק שאני מתחבר לאהבה ללא תנאי, זה נקרא צדקה, כיוון שזה עדיין ללא תנאי, אבל אחרי זה, זה הרבה יותר גבוה מצדקה, זה הריפוי הכי אמיתי שיש, זה המקום שאני מתבטא, מקום שאני חי, שאני אף. היציבות שלי הכי גדולה, היא לא מה הולך לקרות איתי, זה איך אני חי. זה יציבות הרבה, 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 הרבה יותר גדולה. זה יציבות שמאפשרת לי להיות קל כנשר. זאת יציבות שמאפשרת לי להיות בדעייה נכונה, בתנועה נכונה, לדעת מתי לחסות, מתי לגלות. איך לפעול, איך לנוע. זה פלא גדול, זאת היציבות שאני רוצה. מרפא בכנפיה. הכנפיים שלנו מתחילות מאזור הצוואר, מאזור תחילת העורף, ועד קצה האגן שלנו. לכל אחד מאיתנו יש כנפיים. הכנפיים האלה מתבטאות בצורה שאני חי, שאני זז, שאני הולך, שאני מדבר. וירא אליו השם באלוני ממרא, והוא יושב פתח האוהל כחום היום. אברהם, ככה מובא, שבמשך הרבה הרבה שנים הקשר שלו עם הבורא היה קשר של תשוקה, של תשוקה, של מתי אני אגיע. ביום הזה שהוא ישב באלוני ממרא, נפל לו האסימון שהוא מצא. פלא גדול. יש לנו אהבה של געגועים, לפעמים אני יכול להיות מאסטר באהבה של געגועים, ממש. לפתח באיזה דוקטורט, יקירתי. אהבה של געגועים זה אהבה שבן אדם נסע לחוץ לארץ והוא מתכתב איתך מהוואטסאפ. זה אהבה שבן אדם נפטר מן העולם ואתה פתאום קולט איזה בן אדם מדהים הוא. זה בן אדם שאמר לך, תקשיב, אני לא רוצה שום קשר איתך, ואתה אומר, איך פספסתי אותו? זה נקרא אהבה של געגועים. אתה מסתכל עליו בתמונות, אתה חושב עליו מחשבות, ואז פתאום אתה מבין שאתה עובד על עצמך. זה מדהים לאהוב בגעגוע, אבל כשזה מכסה לי על אהבת המציאות, זה כבר לא כל כך מדהים. אני רוצה ללמוד להיות מתרגל אהבה של מציאה, של מה שיש לי כאן. ויראי עליו השם באלוני ממרא. אלוני ממרא, אלוני זה מרמז על עוצמה, על כוח. ממרא זה מרמז על יכולת של להצליח גם כן לא להיות צייתן. אני מתנער מהמציאות הצייתנית, ואני לומד להתחבר לעוצמות שלי בחזרה, ואז הקדוש ברוך הוא מתגלה ויראה אליו השראת שכינה. והוא יושב, הוא לא רץ, הוא לא מתגעגע, הוא פשוט יושב ומגלה נבואה מסוג חדש, נבואה של מציאה. פתח האוהל, הגב שלו זה שתי כנפיים ענקיות, זה אוהל, זה אוצר שלם.
הוא יושב בפתח, כל המאחורה שלו, כל הגב שלו, זה, יש שם עולם שלם של ידע, של עוצמה, של חירות, של אוצר. כחום היום נכנסה לו השמש לתוך הבטן, והיא זורכת לו משמה. היא יוצאת לו מבין הידיים, מבין הציפורניים, מבין הרגליים, הוא מחובר. ואז פתאום ויר, והנה שלושה אנשים ניצבים עליו, פלא גדול. מהשילוח אומר, מביא, שכשאתה ניצא במקום הזה, אתה מגלה ששלושה אנשים ניצבים עליך. האנשים האלה זה מלאכים, כל מלאך זה שליש עולם, שליש ועוד שליש ועוד שליש, זה כל העולם. הוא מבין שכל העולם כרגע עומד עליו. והנה שלושה אנשים ניצבים עליו. פתאום אומר, אין לי לאיפה לרוץ. אין לי לאיפה לברוח. כל העולם כרגע עומד עליי. זה לא נרקסיסטיות, זה חיבור. זה נמצא, השמש הזאת בכל אחד ואחת מאיתנו. ברגע שאני מתחבר אליה, הם מגיעים. שלושת האנשים, ימין, שמאל ואמצע, שלושת התנועות, מאפשרים לי להיות בתנועה המתבקשת שלי מול החיים. אני עובר מגעגוע למציאה. אני מוצא עכשיו את העוצמה שנמצאת בתוכי, ואיתה אני מתחיל לפעול. היא תגלה לי את הדרך. היא תגלה לי את הנקודה. זאת בקשה נורא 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 עמוקה, היא לא תלויה באף בן אדם. היא לא תלויה באף דבר, היא לא תלויה במישהו ש... בטעויות שעשיתי. היא תלויה בכאן ועכשיו, ברגע שאני אסכים להתחבר לזה. ברגע שאני מסכים להתחבר לזה, אבא אברהם מצטרף למסע שלי. כל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. אני קובע מקום. אני אומר, אני יושב. אני לא פועל מתוך ריצה. אני מתחיל להרגיש שהוא מגיע. העוצמת אברהם. העוצמה שמתקנת. שמרפא. זה מאוד מאוד עמוק הדבר הזה. זאת נקודה שאני ממש מבקש כל פעם להחזיר אותה למקומה מחדש. זאת בקשת עומק נפלאה. אספר לכם איזה סיפור נפלא שסיפרה לי אותו כמובן אשתי היקרה. רבי נחום מצ'רנוביל, איזה שמות היו פעם. צ'רנוביל, זה נשמע ישר משהו קצת רדיו-אקטיבי כזה. רבי נחום מצ'רנוביל ורבי שלום שכנה. זה גם לא נופל. רבי שלום שכנה, הוא בא לרבי נחום מצ'רנוביל, אמר לו, שלום עליך רבי, אמר לו, תקשיב, אם הגעת, בוא תצטרף אליי למסע שלי היום. יש לי איזה מסע, אתה רוצה לבוא? אמר לו, כן. הלכו ביחד למסע, הגיעו לאיזה אכסניה, אנחנו רוצים לקחת חדר באכסניה, אומר להם, ארבעה על פונדק בשמחה, אבל מה? תקשיבו, יש לי מצוקה ענקית. אתם הגעתם בדיוק בזמן. יש לי צער נורא נורא גדול. אשתי מקשה ללדת, היא לא מצליחה ללדת, ואני דואג לה שיקרה לה חס ושלום משהו, ושהיא תעבור משהו לא טוב, תסכן את עצמה או את התינוק, חס ושלום. הסתכל רבי נחום מצ'רנוביל, הזדקף, לקח מבט מחודד וחד כלפי בעל אכסניה, אמר לו, אין בעיה, אתה צריך את עזרתי? אומר לו, כן. טוב, אני צריך כמה דברים. אמר לו, אין בעיה, מה שאתה צריך? יש לך עיפרון? כן, תכתוב. אוקיי, אני צריך מקווה? מקווה. אני צריך בית שהוא פנוי שאין בו אף בן אדם שנמצא. בית פנוי שאין בו אף בן אדם שנמצא. אני צריך שולחן חדש שאף אחד לא ישתמש בו אף פעם. שולחן חדש, שאף אחד לא ישתמש באף פעם. רשמת הכל? כן. ו-160 מטבעות נחושת. הכל עכשיו. אמר לו, בסדר. רבי נחום מצ'רנוביל ככה משפשף ידיים. מקבל את הבית, מוודא שהוא ריק לגמרי. שולחן שאף אחד לא ישתמש בו. המקווה נמצא לא רחוק, הולך, נכנס, פותח את המקווה, טובל בו כמה וכמה פעמים. כראוי לו.
רגע לפני שהוא עושה את כל הפעולות האלה, רבי שלום מזהה את כל הסיטואציה, אומר, אני צריך ללכת, אני אחזור עוד מעט, ביי. כמובן הוא לא אמר ביי, סיפור חסידי. הלך. רבי נחום מצ'רנוביל נשאר עם 160 מטבעות, עושה את מה שהוא עושה, פועל את מה שהוא פועל, עוברות כמה שעות, והפעולה נגמרת, וברוך השם התינוק נולד בשלום, והיולדת שלום לגם. רבי נחום, רבי שלום שכנה שומע שהלידה עברה בשלום, הוא חוזר. יופי, איך אני שמח שעברה הלידה בשלום. הסתכל רבי נחום מצ'רנוביל, אמר לו, רבי, בני אהובי, למה הלכת? פספסת מה עשיתי פה, אתה היה יותר טוב שתשב, תלמד, תראה מה אני עושה. אני רציתי ללמד אותך. אמר לו, רבי, אני אגיד לך את האמת, אני יודע שרצית ללמד אותי, אני פשוט לא רציתי ללמוד. אמר לו, למה? אומר לו, כי זה נורא מלחיץ אותי, בית פנוי ושולחן חדש ו-160 מטבעות ומקווה. לא יודע, אני בן אדם, אני בנוי אחרת, לפעמים אין לי מטבעות, ולפעמים אני לא יכול לטבול במקווה, ולפעמים אני רוצה להיות בסיטואציה שאני יכול לעזור לבן אדם שאני רוצה לעזור לו עכשיו, בלי לחכות שהכל יהיה מושלם. אני מבין שהדרך שלך היא פועלת אחרת, אני לא יכול לפעול כשהכל מושלם. אני בן אדם שפועל כשהכל לא מושלם, כשהכל קורה פשוט. הסתכל רבי נחום מצ'רנוביל ואמר לו, קיבלתי ממך מתנה גדולה. חשבתי שאתה באת למסע שלי, וגיליתי שאני באתי למסע שלך. פלא גדול. כשאני מתחבר לעוצמות שלי, אני לא מחכה לשום דבר שיקרה. אני מתחבר עכשיו לעוצמות שלי. רבי לוי יצחק מברדיץ' שבראה פעם איזה איש אחד, כל הזמן היה רץ, סיפרתי את זה לפני כמה זמן, כל הזמן היה רץ. וכל פעם הוא מנסה לתפוס אותו, יום אחד תפס אותו בכוח, אומר לו, לאיפה אתה רץ? אומר לו, אני רץ לפרנסה שלי. אומר לו, אבל מי אמר לך שהפרנסה שלך היא שמה? אולי היא שמה? ואז אתה רץ מהפרנסה שלך. הרדיפה שלי לא תמיד מגיעה מהמקום הנכון. גם הגעגוע שלי. גם הציפיות שלי מעצמי ומהאנשים. אני לא יכול עדיין להיות במדרגת הגעגוע והציפייה כשאני רחוק מהעוצמות שלי. יש לי בקשה עמוקה להתקרב בחזרה לעוצמות שלי בקשרים עם החברים, עם האנשים, עם ההורים, עם בן הזוג.